אז שלום וברוכים הבאים לפרק 2 בהדרכה הפשוט מטורפת שהכנו לכם על נוסחת הקסמים, והפעם אנחנו הולכים לדבר על איך להפוך את המתחרים שלך ללא רלוונטיים. אנחנו הולכים לעשות זאת באמצעות דיוק המסרים השיווקיים שלכם. אז יאללה, בואו נתחיל בלי יותר מדי הקדמות מיותרות. אז מה אם הלקוחות שלך יחשבו שרק אתה יכול לעזור להם? שוק תחרותי דורש ממך להבליט את היתרונות הייחודיים שלך. אתם צריכים להבין שבלי בידול ברור, הלקוחות יראו אתכם בדיוק כמו כל אחד אחר בשוק. אם עכשיו יש לנו אקווריום מלא דגי זהב, אז אתם בדיוק תראו כמו כל דג זהב אחר שיש בתוך האקווריום. הלקוחות רוצים פתרון ברור ואמין לבעיה שלהם. ברגע שהם מזהים שאתם הפתרון הטוב ביותר, הם פשוט מפסיקים לחפש את המתחרים. איך אנחנו עושים את זה ולמה זה כל כך חשוב, אנחנו כבר נדע. אז למה בעצם הבידול הזה הוא כל כך קריטי? אם המסר שלכם לא בולט, אתם פשוט מתחרים על מחיר. כשאתם מתחרים על מחיר, אני לא צריך לספר לכם, אתם יודעים כמה זה בעייתי, זה מוביל פשוט לשחיקה, גם ברווחים שלכם, ופשוט הופך את העסק לאט לאט ללא רלוונטי בשוק. ולצערי, כמובן שבסוף זה יכול להוביל גם אפילו לסגירה שלו. לקוחות לא מבינים למה לבחור דווקא בכם. אם המסר שלכם לא ברור, הם פשוט יעדיפו לבחור את מי שהם כבר מכירים, או מחיר טוב יותר, פשוט שהמתחרה שלכם מציע. בלי בידול העסק שלכם, פשוט, כמו שאמרנו, יישמע כמו כולם. כשאתם לא מראים במה אתם שונים, אתם פשוט נבלעים בתוך התחרות. אוקיי? אז אני מאוד מקווה שאתם הבנתם למה הבידול הזה הוא כל כך קריטי וכל כך חשוב. אני לא סתם עושה לכם את ההקדמה הזאת לפני שאנחנו צוללים לפרקטיקה, כי באמת חשוב לי שתבינו את הנושא הזה. אז בואו נצלול קצת לפרקטיקה. קודם כל מבחינת קהל היעד שלנו, אנחנו לא רוצים לנחש מה הקהל שלנו רוצה, אוקיי? אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו יודעים מה הקהל שלנו רוצה, אז בואו נתחיל. קודם כל אנחנו רוצים לשאול אותו, אוקיי? זה הדבר הבאמת ראשון, אנשים, זה נשמע כל כך מובן מאליו, אבל אנשים לא מבינים שבאמת, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לשאול לקוחות קיימים שלכם, לעשות כל מיני סקרים שונים, כדי להבין בעצם, קודם כל, מה עובד היום, למה הם בעצם בחרו בכם. אנחנו כבר נצלול ממש לאט לאט לכל הדברים וכל הפרטי פרטים, אבל חשוב לי שתבינו את החלק הזה, כי הוא הכי קריטי, אוקיי? אתם חייבים לשאול את הלקוחות שלכם, לא להתבייש, לעשות סקרים, לפתח שאלונים, זה אחד הכלים היותר חשובים שיהיו לכם בעסק. אז קודם כל נדבר על הבעיות, מה מפריע ללקוח שלכם, מה הוא לא אוהב, מה הוא ניסה בעבר, ואיך בעצם הבעיה משפיעה עליו. אני באמת אומר לכם, חשוב שתרשמו את כל הדברים האלה, אוקיי? זה פרקטיקה תאורה, וזה יכול פשוט להרים לכם את העסק לשחקים. אז הדבר השני שאנחנו רוצים זה בעצם לשאול אותו מה החלומות, מה הוא רוצה להשיג, מה הוא היה רוצה לפתור, ומה כבר היום בעצם חסר לו. דבר שלישי שאנחנו רוצים לגעת בו זה הרגש. כמובן, כולכם שמעתם את זה כבר 100 פעם ברשתות החברתיות, צריך לגעת ברגש, צריך לדעת ברגש, אז כן, אנחנו רוצים לגעת ברגש, אבל חשוב שנדע איך לעשות את זה כמו שצריך. אז אנחנו רוצים לשאול את הקהל שלנו, מה הוא מרגיש היום לגבי הבעיה שלו. זאת אומרת, לצורך הדוגמה, אני מפחד מה יקרה אם אני אחזור להיות שכיר. זה פחד מאוד עמוק, והוא מייצר רגש מאוד חזק אצל הצד השני. אנחנו רוצים בנוסף להבין מה המצב הקיים של הלקוח. זאת אומרת, מה הוא עושה היום, מה הוא לא עושה היום. רוצים לקבל איזושהי תמונת מצב על הסטטוס הקיים. בנוסף אנחנו רוצים גם להבין מה התמונה האידיאלית, מה המצב המושלם שהלקוח האידיאלי שלנו שואף להגיע אליו, בנושא הספציפי שקשור בהכרח אלינו ולעסק שלנו. אז זה סופר חשוב, כי כאן אתם תבינו בעצם בצורה הכי חדה מה הוא רוצה ממכם, אוקיי? מה הוא באמת רוצה שתיתנו לו. כאן אתם מפסיקים לנחש, אוקיי? משהו מאוד חשוב שכן הייתי גם רוצה להוסיף לכם, זה כן חשוב שתשאלו את הלקוח מה הוא ניסה בעבר, מה עבד לו, מה לא עבד לו, מה הוא אהב ומה הוא לא אהב. אתם צריכים להבין שכל השאלות האלה, למשל השאלות של מה הוא אהב, מה הוא לא אהב, מה הוא ניסה, זה לא סתם שואלים את השאלות האלה, זה לא עוד שאלה שאני אומר לכם לשאול בשביל שיחת מחירה. אתם צריכים ממש לקחת כמות מסוימת, מדגם של לידים, לשאול אותם את השאלות האלה, ואז פשוט אתם
מבינים מה אתם צריכים להוסיף למוצר שלכם, אולי להוריד מהמוצר שלכם כדי לדעת ללידים הבאים. ככה לאט לאט השיחות שלכם יהפכו ליותר קלות, תחשבו על זה, אתם מבינים כבר מה הבן אדם רוצה ומה הבן אדם לא רוצה, ואתם פשוט מנגישים לו רק את מה שהוא רוצה, פשוט מאוד, רק לעשות, באמת. דבר נוסף, ובאמת אחד הכי חשובים, זה להבין מה באמת בעל ערך עבור הלקוח שלכם, אוקיי? זאת אומרת, מה היה לו היום, מה באמת היה לו ממש היום, היה גורם לזה שהוא יפעל בצורה הרבה יותר טובה, הרבה יותר חלקה. אתם צריכים להבין מה חשוב להם, אוקיי? יש הבדל בין מה הם אוהבים לבין מה חשוב להם. מה אם היה להם את זה עכשיו, יגרום להם באמת לאיזשהו שינוי משמעותי בחיים שלהם. אתם צריכים בסוף להבין שאתם בתור בעלי עסקים בתחום נותני השירותים, אני מקווה שאתם נותני שירותים כי זה בעצם הקהל שפנינו אליהם, אבל גם אם לא זה עדיין יכול להיות שימושי לכם, אתם חייבים להבין מה בעל ערך עבור הלקוחות שלכם, כי זה פשוט כמו הנוסחה עושה קסמים, אוקיי? אז בואו נעבור רגע קצת לדוגמאות מהשטח. יש לנו לקוח של ניקוי ספות, שטיחים ומזגנים, לקוח ממש שלנו, של הסוכנות שיווק שלנו, one moment. אז באמת, כשרק התחלנו לעבוד איתו, הוא היה עושה ניקוי כללי, אוקיי? ניקוי ספות כללי. קוראים לו בחור אביאל. אביאל הציע ניקוי ספות רגיל, כמו כל אחד אחר בשוק, אני בטוח שגם יצא לכם לראות בעצמכם פרסומות של ניקוי ספות, יש כל כך הרבה כאלה, וכולם נראים אותו הדבר. אז מה עשינו כדי לבדל אותו באמת בתוך השוק? היום, אחרי שבאמת לקחנו את כל מה שלמדנו אתכם ממש עכשיו, הבנו שבמקום להציע ניקוי ספות רגיל, הפכנו את אביאל למומחה להסרת חיידקים ובקטריות, והוא בעצם עוזר היום לתחזק מוצרים לטווח הארוך שלהם. מה התוצאה שזה גרם? הוא פשוט קיבל כמות של לידים פסיכית, אבל לא סתם לידים, לידים מאוד מאוד ספציפיים שמחפשים להסיר חיידקים ובקטריות, תחשבו על זה. יש הבדל בין אם אני מציע לכם סתם ניקוי ספה, לבין אם אני אומר לכם, רגע, הספה שלכם מלאה בבקטריות, מלאה בחיידקים. אתם אנשים שבאמת רוצים שהספה שלכם תהיה עם בקטריות וחיידקים, אם אכפת לכם מזה, אז אנחנו הפתרון. במקרה הזה כמובן אביאל. בנוסף, זה עוזר לשמור על הספה לטווח הארוך. הבנו מהשטח, באמת, בעזרת כל מה שעברתי איתכם עד עכשיו, כל השאלות ששאלנו את הלקוחות שלו, הגענו למסקנה שזה מה שאנשים היו רוצים לשמוע. הבאנו את זה לידי ביטוי בשיווק, ובאמת, אתם יכולים לראות כאן את התוצאה. הוא קיבל 37 לידים בעלות של פחות מ-20 שקל לליד. אם ניצול טיפה בקטנה, אני לא אגע בזה יותר מדי בסרטון הזה, אבל עלות לליד היא פחות משנה כאן, למרות שזה באמת אחלה של עלות לליד. מה שבאמת חשוב ויותר קריטי לי זה שתבינו שהוא קיבל לידים איכותיים. כמעט כל ליד שנכנס נסגר, כי באמת נגענו במסרים הנכונים. הבאנו להם את הפתרון לבעיה שלהם. לקוח נוסף, קוראים לו יניב, בתחום העיסויים, לפני שבאמת התחלנו לעבוד איתו, הוא היה מפרסם את עצמו, היה עושה עיסוי כללי, מציע עיסוי כמו כולם, כמו כל אחד אחר בשוק שלו. אחרי שהתחלנו לעבוד איתו, ובאמת ניסינו לדייק את המסרים, בדיוק כמו כל הדברים שעברתי איתכם עליהם עכשיו. היום יניב הוא לא מעשה רגיל, הוא בעצם מומחה בהרגעת הגוף והנפש, דרך עיסוי רפואי. תחשבו איך זה נשמע לכם עכשיו, אם אני בא ומציע לכם עיסוי, או אם אני אומר לכם, שאחרי יום עבודה ארוך שעברתם, או אחרי באמת חודש מתיש, הגוף שלכם צריך מנוחה, צריכים להרגיע את הנפש ואת הגוף, כמה פתאום זה משמעותי, כמה זה פתאום מעלה את הרגש, כמה זה חשוב. ככה באמת יצרנו בידול אצל יניב, מיקדנו אותו לאנשים מאוד ספציפיים, שבאמת חשוב להם, הגוף שלהם, הנפש שלהם מאוד חשובה להם, יצרנו קהל יד מאוד מאוד ברור, והתוצאה הוא פשוט מילא את היומן תורים שלו בכמויות פסיכיות של לידים. זה אתם יכולים לראות, הדוגמה הזאת רק מהחודש האחרון, הוא קיבל כמעט 350 לידים, עלות של ליד שהיא באמת, בוא נגיד, אגורות אפשר להגיד בתחום שלו. כמובן אתם יכולים אפילו לראות שיש כאן התראה של פייסבוק שהביצועים מאוד מאוד גבוהים, אז חשוב לי לראות שתבינו איך זה עבד בפרקטיקה, באמת אצל לקוחות שלנו מהשטח, אני מביא לכם כאן דוגמאות מהשטח, סתם שתבינו איזה אפקט זה יכול באמת לייצר לכם בעסק, כמה זה חשוב. אז בואו נסכם רגע את כל מה שלמדנו. למדנו איך להבליט את היתרונות הייחודיים שלנו, למדנו למה זה חשוב, וכמובן שנתתי לכם כאן פרקטיקת עבודה של מה עושים בתכלס, מה אתם צריכים עכשיו, שאתם מסיים את ההדרכה הזאת, לקום, לעשות ולייצר את השינוי הבא בעסק שלכם. אז בסרטון הבא אנחנו נלמד איך לבנות הצעה מנצחת, שתהפוך את הלקוחות שלכם לנלהבים לסגור איתכם, כי עכשיו אחרי שהבנו מה המסרים הנכונים, מה הבעיות,
מה הרגש, מה החלומות, כל הדברים שדיברנו עליהם באמת בשקופיות הקודמות. עכשיו אנחנו רוצים להבין שלא רק דרך השיווק והמסרים, לא מספיק שנגענו להם בבעיות והכל, עכשיו הם הגיעו לנו לשיחת מחירה, ואנחנו רוצים להבין מה אנחנו מציעים להם, כדי שבאמת יהיה לנו קל לסגור, כדי באמת להפוך את השיחות מחירה שלנו לקלות וכיפיות. למה אנחנו צריכים לסבול בשיחות מחירה ולעשות שיחות מחירה של חצי שעה ו20 דקות ולשכנע? אנחנו לא אמורים לשכנע אף אחד. עכשיו, אחרי שהבנו את המסרים הנכונים, אנחנו רוצים לדעת מה להציע כדי להקל עלינו את כל הדרך הזו. אז נתראה בסרטון הבא, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.